שלום דוקטור ונדי, אובחנתי עם קרע בגיד הכתף, ואני מאוד סובל מכאבים ומוגדל בתפקוד. מה את ממליצה? אז קודם כל שתדע, הסיבה הכי שכיחה לכאבים בכתף היא מקרעים בגידים. אבל הבשורה הטובה היא שניתן לרפא, לטפל בקרעים האלו, ולא רק לטפל בכאב, אבל גם לשפר את התפקוד. אז אנחנו יכולים להשתמש ברפואה רגנרטיבית, זאת אומרת, רפואה שגורמת לגוף לשקם את עצמו, על ידי הזרקת אפילו דקסטרוז, שזה הכי פשוט, או הזרקת תעשיות, שיש להם הרבה growth factors, או גורמי גדילה, ובמצבים יותר קשים, יותר מורכבים, אפילו עם הזרקת שומן שנלקח מהגוף עצמו. אבל, הסוד להצלחת הטיפול הזה, הוא לא רק לטפל בגיד הנגוע. אנחנו חייבים להבין שאם יש עומס שנופל על הגיד כדי לגרום לקרע, הוא לא נופל, לא רק נופל על אותו הגיד. הוא נופל על האזור. הוא נופל על הגידים בשכנות. ולכן אנחנו עלינו לחזק לא רק את הגיד הנפגע, אבל גם הגידים הסביבתיים ועל הרצועות בסביבה, כדי שכל המבנה הזה יוכל לעמוד נגד העומסים ולמנוע חזרה של הקרע והרחבת של הקרע.